שלום שלום יפעת, אכן מהדורת חמש עוד מעט, דבר לא מעט על מלחמת יום כיפור, מסמכים חדשים שנחשפים, יהיה מעניין, אבל קודם כותרות השעה. שלום שלום יפעת. שלום, תודה אורי, ואלה כותרות הערב. לאחר נאומו של יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה אתמול ובצל החשש ממשבר חוקתי, הדולר מזנק ל3.85 שקלים, ראש התחום הכלכלי ליאל קייזר, מדובר בשיא של שנים. נכון, יערה, ממש ככה. אנחנו רואות היום את השקל שלנו נחלש גם מול הדולר באחוז שלם, גם מול האירו ב7.1%. השער היציג של הדולר הוא 3.84 שקלים. חוץ מיום אחד במהלך תקופת הקורונה במרץ 2020, לא ראינו שער כל כך גבוה כבר שנים ביחס לאירו. האירו הוא 4.12 שקלים, זה השער היציג שלו היום, כשכמו שאת אומרת, ברקע גם ההבהרה שמה שהיה נראה כמו אולי איזושהי פשרה שמתגבשת, לפחות כרגע לא ממש מתקדמת לשום מקום. מהצד השני, הנתונים הכלכליים על ירידה בהשקעות כאן, סימן השאלה הגדול, האם כהונתו של נגיד בנק ישראל, אחד התפקידים הכלכליים הרגישים ביותר, האם היא תוארך? אנשי סוכנות דירוג האשראי מודיס שמבקרים כעת בישראל ונפגשו אתמול עם ראש הממשלה נתניהו, כשבחודש הבא הם צפויים לפרסם דוח שבוודאי התוכן שלו חריף, וברקע יש את סימן השאלה הגדול, אולי אם הם גם יעשו פעולת דירוג, אם הם יורידו את הדירוג שלנו. שורה של אירועים כלכליים שגורמים לישראל להיראות לא ממש ממש טוב בלשון המתה, גורמים למטבע שלנו להיחלש באופן שמשפיע גם על האינפלציה, גם על יוקר המחיה של כולנו כאן. זה מה שקורה לשקל אל מול הדולר והאירו ששוברים שיאים, יערה. והרקע ברור לי, אל תודה. תודה. ברקע החיכוכים שהקואליציה מתמודדת איתן כאמור ממילא מול בית המשפט, בג"ץ דן היום בהרכב של 3 שופטים בעתירה נגד הדחתו של יושב ראש דירקטוריון דואר ישראל מישאל וקנין. וקנין הודח כזכור בידי השרים שלמה קרי ודודי אמסלם. לטענת וקנין עצמו וחברת דואר ישראל שהגישו את העתירה, מדובר בהליך הדחה פוליטי ובלתי חוקי. בינתיים הדיון הסתיים ללא החלטה. ובתוך כך, זו לא הצרה היחידה כאמור של הקואליציה. התנגדות לחוק הגיוס נמשכת, והפעם מכיוון מפתיע, דקלה אהרון שפרן כתבתנו, נראה שבממשלה עלולים להתקל בהתנגדות מבית. כן, יערה, אז גורמים בקואליציה אומרים כי ההתנגדות לחוק הגיוס מתוך הקואליציה גדולה בהרבה מכפי שנראה. אותם גורמים גם מזהירים כי חוק הגיוס עלול בסופו של דבר להביא אפילו להפלת הממשלה. אנחנו מדברים על חברי כנסת מהסיעות שאינן חרדיות, מהליכוד, עוצמה היהודית והציונות הדתית, שעד עכשיו לא התבטאו פומבית נגד החוק. אחד מאותם חברי כנסת אומר לנו, מאוד יכול להיות שבסופו של דבר חוק הגיוס הוא זה שהביא לפירוק הממשלה, לא הרפורמה המשפטית ולא החוק לצמצום עילת הסבירות. חבר כנסת אחר אומר כי חוק הגיוס יביא למחאה גדולה לא רק מצד מי שעד עכשיו מחו נגד הרפורמה המשפטית, אלא גם מצד הציבור שתומך בממשלה, מכיוון שלדבריו בימין לא אוהבים משתמטים. אותם חברי כנסת אומרים לנו גם כי גם אם החוק ליוקרת השירות יעבור בסופו של דבר והלוחמים יתוגמלו, הדבר עדיין יביא להתנגדות מבית. חברת הכנסת טלי גוטליב אמרה אצלנו היום בכאן רשת ב' כי תתנגד לחוק הגיוס, היא אמרה כי הוא מהווה לדבריה פצצה חברתית. זה לא הזמן לחוק הגיוס, זה חוק אחד מורכבים ביותר לחקיקה. מבחינתי ותפיסת עולמי שלי, אוהל סיירים הוא לא פחות מאוהלה של תורה, וגם האוהלה של תורה לא גובר על אוהל סיירים, יש הכל מהכל והכל ביחד. כן, ובצל שערה פוליטית אחרת, זו סביב הניסיונות להדיחו את יושב ראש יד ושם דני דיין מתפקידו. הוא נוסע לביקור בגרמניה, זה קורה לציון 70 שנים למוזיאון דוב גילר, כשבינתיים נראה שהניסיונות להדיחו די יורדים מהפרק. שלום אחר צהריים טובים, ירה מברלין. אכן, דני דיין, יושב ראש יד ושם, הנמצא בעין הסערה, עושה כאן בביקור שני, אגב, בכל חייו, לא היה בגרמניה משך כל חייו, בשנה האחרונה פעמיים, מאז שנכנס לתפקיד, זו הפעם השנייה. פעם ראשונה ברציף מספר 17, אלה התמונות, אותה תחנת רכבת שממנה שולחו, שוגרו 55 אלף מיהודי העיר, גם לגטאות, גם למחנות ריכוז והשמדה, מקום מאוד קודר מבחינה היסטורית, הוא מניח שם
חוזר. בינתיים, נכון עכשיו, הוא מסרב להתייחס על שאלת הניסיון להדיחו, שאלת עתידו במוסד הזה, למרות שבשבוע האחרון דיווחנו גם על כמעט 200 כבר חוקרי שואה שפרסמו קריאה פומבית לראש הממשלה נתניהו, להניח לדיין ולניסיון הדחה הזה, מוזיאון השואה בוושינגטון, יועצת נשיא ארצות הברית לענייני אנטישמיות, גם הנציבה של האיחוד האירופי לענייני אנטישמיות, כולם נתנו גיבוי גם ליד ושם והיוקרה שלו וגם לדני דיין כיושב ראש. האם אכן שר החינוך הניח לעניין הזה, ויתר עליו? אנחנו לא יודעים, בכל מקרה כאן נפגש, ייפגש גם עם שרת הפנים, גם עם שר האוצר הגרמני, יחנוך תערוכה במלאת 70 שנה ליד ושם, וסביר להניח שיקבל גיבוי גם מממשלת גרמניה בניהולו שלו את המוסד הכל כך חשוב הזה, יד ושם שבירושלים. עד כאן לפי שעה. תודה רבה, דובי. 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, המוסד חושף היום בפעם הראשונה אלפי תיקים ומסמכים מהמלחמה. מדובר בפרויקט שעבדו עליו בארכיון המדינה שנתיים וחצי. זאת החשיפה הגדולה ביותר של הארכיון אי פעם. באירוע שקיים היום מתי המוסד לציון יובל למלחמת יום הכיפורים, מתייחס ראש המוסד אדי ברנע לחשיבות הנורמליזציה עם סעודיה. עלינו לחתור לנורמליזציה, כדי שלא נאמר שוב שהיינו כפסע בין שלום למלחמה. מדינה מזלזלת בשאיפה לשלום, נידונה להישאב לתוך המלחמה. שוב רצח רודף רצח במגזר הערבי. מניין הנרצחים בחברה הערבית עלה ל-169 מתחילת השנה, אחרי שני מקרי רצח נוספים. בשכונת ג'ואריש ברמלה נרצח הלילה צעיר בן 29, ושני בני אדם נוספים נפצעו קשה מירי שבוצע מרכב חולף. בפורידיס נורא אמש למוות צעיר בן 18. קבוצת ההאקרים שתקפה את בית החולים מעייני הישועה לפני כחודש מימשה את יומיה והחלה לפרסם מידע אישי של מטופלים. נוב ראובני כתבנו לענייני בריאות, אתה עם הפרטים המלאים. כן, שלום יערה. אז קבוצת ריינג'ר לוקר, זו שאחראית למתקפה על בית החולים מעייני הישועה, פרסמה הודעה שלפיה היא החלה לפרסם את המידע הגנוב שיש ברשותה, מידע שכולל תכתובות פנימיות, מידע אישי של מטופלים ועוד. לפי התוקפים פרוסמו בינתיים בדארקנט קבצים במשקל של כ-400 ג'יגה בייט, וזה לתנתם רק כ-10% מכלל המידע הרב שעוד יש ברשותה. הם אגב מתפעל בכך שבגלל שמדובר בבית חולים, במוסד בריאות, אז הם לא פגעו במתקפה שלהם במכשור רפואי ואפשרו לו להמשיך ולתפקד כנדרש. התוקפים כותבים בהודעה שלמרות שהם ניסו לנהל מסע ומתן עם בית החולים, שם העדיפו שלא לנהל איתם מסע ומתן וניסו ללהטט בהם, להגיע אליהם בכל מיני דרכים כאלו ואחרות. התוקפים ככה מגחכים על כך ואומרים שנראה של בית החולים לא אכפת כל כך מהמידע האישי של המטופלים. הם כמובן אומרים שהם ימשיכו בימים הקרובים לפרסם עוד מהמידע שיש ברשותם. נזכיר שיש צו ואיסור פרסום גורף על כל הפרטים שאולי פורסמו או התפרסמו, כל פרטי המידע שגנבו ההאקרים, כך גם על החקירה שמתנהלת. בבית חולים מעייני הישועה אומרים שבית החולים שב לעבוד כרגיל, שהם יחד עם משרד הבריאות והרשות להגנת הסייבר ממשיכים בחקירה של המתקפה, וגם אומרים שהם יפעילו קו טלפון יהודי שיוכל לתת מידע בנושא הזה למטופלים של בית החולים. כן, חשוב, ודאי לחוצים. תודה, נוב. עכשיו לסופת הגשמים החריגה שפקדה את יוון, מאות ישראלים עדיין תקועים ללא חשמל ומים בעקבות ההצפות. חלק מהם מנסים למצוא דרך להיחלץ ולחזור ארצה מיד במהדורת חמש. נהיה עם זוג ישראלים שהצליחו להגיע הבוקר לארץ אחרי מסע חילוץ מפרך. אנחנו מדברים על כבישים שקרסו, אנחנו נסענו על כביש שחציו קרס וחציו עדיין עומד. אנחנו פשוט פחדנו שעוד ועוד כבישים יקרסו ואנחנו פשוט ניתקע יותר ויותר.
אז זה תכף במהדורת 5. אתמול להתפרסם ברשתות החברתיות התיעוד הזה, כוכבי הילדים רוי בוי ומיכל הקטנה נצפו דוהרים על סוס בכבישי איילון. מסתבר שהאירוע קרה בעקבות צילומי קליפ בהשתתפותם של כוכבי הילדים. המשטרה פחות התחברה לעניין, היא זימנה את רוי בוי לבדו לחקירה, ובסופה הוא נכנס ב1,000 שקלים. הגענו למה בוער, החדשות של היום לפי החיפושים שלכם ושלכן בגוגל. היום בראש החיפושים בגוגל טרנדס נמצא אמיר אוחנה. כמובן בעקבות נאומו אתמול בו הזהיר את בגץ מלפסול חוקי יסוד. במקום השני חיפשתם את המילה אפרטהייד, כנראה בעקבות הרעיון של ראש המוסד לשעבר תמיר פרדו, שאמר כי ישראל מנהלת משטר אפרטהייד בשטחי יהודה ושומרון. במקום השלישי, מרד בר כוכבה. כן, כן, זה בעקבות הממצא הנדיר, 4 חרבות וראש כידון מלפני אלפי שנים, הם התגלו במערה בעין גדי. זהו, בזה אנחנו מסיימים את כותרות הערב. נחזור אליך, אורי, עם מהדורת 5. תודה, תודה, יערה. אכן, מהדורת 5, עוד מעט, הרחבה בעניין של החשיפות החדשות שקשורות למלחמת יום כיפור, בדיוק חודש לפני ציון 50 שנה. הכל לאחר ההפסקה שלפנינו, ואז מהדורת 5. הנה. הבא עשר מועזים נפלו. אנחנו הבאים בתור. אין לך מספיק תחמושת. מי לכם עד הכדור האחרון? תגיד לי שאתה תומך בזה. יש לו עכשיו תהיה חרפה. הם כבר שבוע נלחמים לבד. בלי פינוי עכשיו הוא לא ישרוד. מה זה יעזור למדינה אם אנחנו נמות? המזח, סדרה חדשה, מ-9 באוקטובר, בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות לונן. Nescafe Taster's Choice Roastery Collection comes in 2 flavors, light roast and dark roast. זאת לא מחוות, זה סוטאז'. מה? חג שמח מסולטם, אייקון המטבח הישראלי. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. משהו טוב קורה באל על, עם תפריט חדש של שף אסף גרנית. אל על, הכי בבית בעולם. אז מה? מה חדש? מה יש לספר? מכל אותו דבר. כן, אחי. אין חדש תחת השמש. מה אין חדש תחת השמש? רק השבוע התקנתי פאנל סולארי על הגג. ולא רק אני. המון אנשים בישראל מתקינים פאנלים סולאריים על הגג שלהם. תקשיבו, זה גאוני. אני גם שומר על הסביבה וגם אשכרה יכול להרוויח מזה כסף. האנושות מתקדמת לאנרגיה מתחדשת שאף פעם לא נגמרת. אנרגיה מהשמש. התקדמו גם אתם לפאנל סולארי, שימרו על הסביבה וגם תוכלו להרוויח מזה כסף. משרד האנרגיה והתשתיות. זאת שרה, אחות מילדת בפנסיה. בכל חודש היא ילדה 45 תינוקות בממוצע, שזה בערך 540 לידות בשנה. עכשיו אם תכפילו את זה ב-40 שנות עבודה, ותוסיפו 5 ילדים משלה, 14 נכדים ו-13 נינים, תבינו שמספר הילדים שהיא עזרה להביא לעולם יכול היה למלא אצטדיון שלם. רספקט, שרה. מהדורת 5. המוסד חשף היום לראשונה חומרי מחקר ומסמכים ממלחמת יום כיפור. תמונות נדירות של המלאך שהיה המקור של המוסד יחד עם המפעיל שלו. מיד נהיה כאן עם כל הפרטים. אחרי נאום האיומים על בגץ אמש של יושב ראש הכנסת, הדולר מזנק לשיא של יותר מ3.5 שנים. מיד נרחיב על ההשלכות של ההצהרות בכנסת על הכלכלה. כמות משקעים של 2 עונות בתוך 12 שעות. הרוגים, נהדרים ונזק אדיר בהצפות הגשמים ביוון. מיד נדבר עם 2 ישראלים שחילצו את עצמם ושבו לישראל. הדרוזים המתנחלים, צעירים מכפרים דרוזים, הקימו מאחזים בכרמל, במחאה על מצוקת הדיור בכפרים. וגם בניה ברבי, אייל גולן ואפילו נעמי שמר, בראש רשימת המושמעים של אקום ברדיו בשנת תשפ"ג. אל תבגיד.
שלום לכם, מהדורת 50 שנה למלחמת יום כיפור, ממש בעוד חודש. אני מסתכל על זה אישית אחורה, זה הייתי ימים ספורים לאחר השחרור מהצבא. מי בכלל חשב על מלחמה? היינו בתל אביב, אף אחד לא דיבר על מלחמה. שום דבר באוויר לא הורגש, וזה בדיוק העניין שנדבר עליו עכשיו. קודם כל בואו נשמע את מי שהיה אז ראש המוסד, צבי זמיר. הוא מדבר ואומר, אנחנו המוסד ידענו, התרענו, אבל זה קולנו לא נשמע. הנה הדברים. מקור טוב שהיה לנו, שהיה אשרף מרואן, שהוא ממנו יכולנו לדעת לא פרטים טקטיים, כי הוא לא היה עסק בטקטיקה, אבל ידענו הסכמים על מה יגיע, למה מגיע וכדומה. וכפי שאתם הצעירים, הזקנים שבכם זוכרים, שמה שהמצרים עשו, הם הביאו את הטילים שהם קיבלו מהסובייטים, כדי, אז הם עוד היו סובייטים, כדי להגן על פנים מצרים מפני חדירה של חיל האוויר, הם קידמו אותם להגנה על קו התעלה. אגב, אותו דבר עשו גם הסורים. עכשיו, כשאתה מצרף את הציוד שהם מקבלים, את כמות הגשרים שהם צריכים, את כמות הנשק שהם צריכים, את כמות הסאגרים שהם מקבלים, עשרות אלפים, את כל הדברים האלה וציוד נוסף, אתה לא יכול שלא להגיע למסקנה שזה לא נועד לא למלחמה בלוב ולא מלחמה בסודן. אין נהרות שצריך לעבור שם. זה מיועד למלחמה נגד הישראלים. כן, במילים אחרות, היינו צריכים להתנהג אחרת. ותקשיבו למה שאומר ראש המוסד היום, דדי ברנע. הוא מדבר על המלאך, הוא מרואן אשרף, הסוכן, שנחשב לסוכן כפול, או אשם, בעניין של סוכן כפול, והוא אומר, לא, זה הסוכן ממשי שהתריע, והיינו צריכים לקבל את ההתראה ולהקשיב. הנה. בחלוף השנים הושמעו טענות כי המלאך היה סוכן כפול. טענות אלו נבדקו בזמנו בכובד ראש הרבה לפני המלחמה, בצוות משותף של צה"ל והמוסד, אבל גם אחרי המלחמה. והמסקנות חזרו על עצמם. המלאך היה סוכן אסטרטגי. אז אני גם בדקתי שוב פעם, ולאחר קריאת כל הדוחות הרלוונטיים, אני יכול לומר בלב שלם וביטחון מלא עד כמה שאני יכול לשפוט את הדברים. אשרף מרואן היה סוכן חשוב ומשמעותי ביותר. כן, עכשיו בואו נציג את האולפן שלנו בדקות הקרובות. רותי אברמוביץ', שלום שלום, מה שלומך? מישקה בן דוד, שלום גם לך. עמיחי שטיין, שלום גם לך. מישקה, אתה ואני פה היחידים שבגיל מתאימים פחות או יותר למלחמה הזאת. איפה אתה היית אז? אני הייתי קצין ביחידה שהיום נקראת 8200, אז היא נקראה 848. במלחמה עצמה הייתי מפקד של מחלקת האזנה ניידת, שזה שלושה נגמשים שמולבש עליהם ציוד האזנה, והם נוסעים יחד עם האוגדות ומאזינים לכוח שהאוגדה נלחמת מולו. אז תכף נדבר על ההתראות שהיו או לא היו, אבל בוא נתחיל איתך, עמיחי. עם הסיפור של המוסד שמוציא ספר ובו סדרה של חשיפות, מה היא מקרב? יש שם כמה מסמכים, אבל אחד המסמכים הכי מרתקים שהמוסד מוצא היום הוא פגישה שנערכת בין המלאך אשרף מרואן ביום שישי בערב, יממה לפני פרוץ מלחמת יום כיפור, פגישה שנערכת בלונדון, נגיד, רק נזכיר, אשרף מרואן היה חתנו המלאך. של נאצר, המלאך, זה היה הכינוי שלו, כן. והוא היה למעשה מספר 2-3, ממש מקורב לנשיא מצרים דאז סדאת, ממש ידע כל מה שקורה, והוא נפגש עם צבי זמיר. עכשיו, ראש המוסד דאז צבי זמיר מגיע לפגישה הזאת, הוא לא בדיוק יודע למה הוא מגיע, בוא נראה את תחילת השיחה שנמשכה כשעתיים ורבע. אפשר לראות בבקשה על המסך את הדברים? מיד נוכל לראות. מיד נוכל לראות, אז הנה. אשרף מרואן אומר לו, בוא נדבר על המלחמה. צבי זמיר, ראש המוסד, אומר לו, מה בעניין המלחמה ובמלמחות על מה אתה בדיוק מדבר? מרואן אומר לו, יש 99% שהמלחמה תתחיל מחר בשבת. והם ממשיכים בשיחה ביניהם. הוא אומר לו, היא תתחיל בו זמנית משני הצדדים, המצרי והסורי, יהיה תרגיל צבאי גדול ותיגזר ממנו מלחמה.
השיחה כאמור ממשיכה. מדוע אתה אומר לי שיש סיכוי רק של 99% ולא 100%? זה אומר ראש המוסד, ואשרף מרואן אומר לו, כי מהניסיון שלי עם הנשיא, הוא יכול לשנות את דעתו גם כשאצבעו על הכפתור. וזה מראה לך, התמלול הזה והמסמך הזה מראה לך עד כמה בישראל לא חשבו שהמצרים והסורים הולכים לתקוף, עד כמה הקונספציה הזאת שהם לא מספיק מוכנים כי הטילים הנכונים לא הגיעו אליהם והכל, גם ביום שישי בערב כשראש המוסד אמור להגיע לפגישה עם המקור הכי בכיר של המוסד בענייני מצרים, הוא בכלל לא יודע, הוא לא מאמין לפחות שהוא מגיע לשיחה שהולכת לבשר בו שמחר בשעות הערב, כך נאמר אז, תיפתח מלחמה. אני יכול לזעזע אותך עוד יותר. כן. כי באותו שבוע כמובן כל התצפיות של הצבא והחיילים ראו איך המצרים מקדמים כוחות, איך מביאים ציוד צליחה, איך הסורים מביאים את החטיבות לקו ואפילו ציוד גישור. אגב, רק נגיד שמה שאנחנו רואים, התמונות הבלעדיות. נכון, זה תמונות שנחשפות היום, שאנחנו רואים את... את המלאך, נכון. המלאך עם המפעיל שלו, שמפעיל ד' דובי. דובי, כן. אגב, שהתראיין לראשונה, אגב, בסרט שהוקרן לפני שנה בכאן 11, המפעיל, סרט שמומלץ בחום, וכאן אנחנו רואים בפעם הראשונה תמונות שלו עם המפעיל. אוקיי. אבל חוץ ממה שכולם ראו, ולמשל כשהסורים מביאים לקו ציוד גישור, אין שם נהרות. זה רק לגשר על תעלת הנונטט ולהיכנס פנימה. אין תעלה, מה שנקרא. כן. אבל באותו שבוע התקבלו מהמחלקה של המאזינים ברוסית, המחלקה הצפונית, התקבלו ידיעות על היסטריה בקרב המשפחות הרוסיות, ועל פינוי מהיר מאוד שלהם מרוסיה. שזה צריך להיות סופר זימן למשהו כן. שהולך להתרחש. אז אמן מחקר כן. אמר, אולי יש משבר ביניהם לבין הסורים, אבל עובדה שהיועצים עצמם נשארים. אחר כך, שוב, אותה יחידה הביאה על רכבת אווירית, שמגיעה לדמשק ולקהיר ומחמשת את המצרים ואת הסורים. עדיין לא התרגשו, אבל ביום שישי בערב, בשעה 5 בערב, נכנסה ידיעה, ממקור מיוחד, שאי אפשר להטיל ספק באמינות שלו, שאמר, הסיבה שהמשפחות עזבו, זה שמחר מתחילה מלחמה. וגם הידיעה הזאת שהגיעה שעות לפני שצבי זמיר ישב עם אשרף מרואן, עדיין נתקלה באותה שורה תחתונה של המחקר. צריך להגיד כי ראש אמן, אלי זעירה, התעקש אז, אין קבלת מלחמה ממשית. גם שר הביטחון די אז, כמובן, הקונספציה הייתה שלא תפרוץ מלחמה. זאת הקונספציה המוטעת. הם חשבו, אז שאלו, אז מה עושים שם כל הכוחות? התשובה הייתה, הם הולכים לתרגיל גדול. אגב, אורי, אני רוצה רק להעיר הערה על המסמכים האלה. במסמכים האלה, בשיחה הזאת של כשעתיים ורבע, מרואן למעשה מסביר איך תראה המלחמה, מאיפה יצלחו, מכמה מוקדים, כמה מוקדי הטעיה יהיו. הוא אומר להם, המצרים רוצים להתקדם עד 10 קילומטר בלבד לתוך סיני, ואז לעצור ולהתחיל לדבר. כלומר, כל מהלך המלחמה למעשה מתואר באותה שיחה בישראל, כאמור בבוקר, כן. כשיש מברק מוכן רשמי, בפעם הראשונה שאומר, היום תיפתח מלחמה, ישראל יודעת איך המלחמה הזאת תראה, אנחנו יודעים בסוף, אבל איך לצערנו המלחמה הזאת התנהלה. ומאחרת בגיוס אחרי. ובכל השורה של הדברים. בוא נשתף בשיחה את רותי אברמוביץ'. אז גנזך המדינה מוציא מסמכים משלו, בוא נגיד ככה, כן? ועושה גם בחלק האזרחי של המלחמה האיומה ונוראה הזאת. נכון. בארכיון המדינה מופקדים החומרים של הממשלה, זה אומר ראש הממשלה, לשכת ראש הממשלה, משרד החוץ ועוד הרבה מאוד משרדים אזרחיים, כמו חינוך, דתות וכולי. החומרים יכלו להיחשף כעבור 50 שנה על פי חוק, והנה אנחנו מגיעים ל-50 שנה. לרוב אנחנו עושים פרסומים, או עד כה עשינו פרסומים, שהם בעיקר מתייחסים לפן המדיני. מה אמרה ראש הממשלה, איך התנהלו השיחות... פרוטוקולים של ישיבות ממשלה, דברים כאלה. נכון, למשל. ואני קצת יותר צעירה מכם, אני הייתי בת 4 כשהמלחמה פרצה. לא צריך לדייק. אני זוכרת איפה הייתי, כאשר נשמע האזעקה לראשונה, ונחרטו בי הרבה מאוד זיכרונות, למרות שהייתי צעירה, כנראה שלמלחמה יש יכולת כזאת, שכגנזת... בת 4 ואת זוכרת האזעקה? כן, אני זוכרת האזעקה, אני זוכרת שבאו לקרוא לאבא שלי שהיה בית כנסת, אני זוכרת שבא חבר שלו לקרוא לו למילואים והוא לא היה בבית, אני זוכרת את הדממה שהסתררה פתאום בבית מבעלה, וכנראה שהזיכרונות האלה ועוד, כגנזת יכולתי להביא אותן לידי ביטוי באופן הזה שאמרתי,
זכרתי, המלחמה השפיעה על כולם. נכון. המלחמה לא השפיעה רק על הגבולות ועל החיילים ועל המדינאים, היא השפיעה על האזרחים, על היומיום. אז הנה השאלה, ממה שקראת, מתוך המסמכים של דברת, האזרחים, כמה המדינה, החלק האזרחי של המדינה, היה מוכן למלחמה, חשב בכלל שתהיה מלחמה, אני הייתי אז, אמרתי קודם, חייל משוחרר, חייל עלינו בדעתנו, החיים התנהלו, אף אחד לא חש כאן איזושהי אווירת מלחמה. אני אומר שאני לא היסטוריונית, קראתי חלק מהמסמכים, אנחנו עכשיו חשפנו 300,000 מסמכים. כן. אבל לומר שעבדתם על זה, מה שאמרת לי מקודם, שנתיים וחצי נערכתם ליום הזה. על ידי כמות מאוד מאוד גדולה של עובדים. יש איזשהו גוף שדיבר על מלחמה? אז ככל שאני קראתי וקראתי מסמכים, לא נתקלתי, כן נתקלתי, בבקשות של אזרחים תוך כדי, בבקשות של סטודנטים שהתגייסו למלחמה וחששו לאבד שנת לימוד. זה אחרי פרוץ המלחמה. בדיוק. זה כבר אחרי. אחרי פרוץ המלחמה, בתום המלחמה, אז פתאום התחילו לדבר על מה נעשה במקרה ששוב יקרה. הגופים האזרחיים, המשרדים האזרחיים, אני מדברת, זה כן כתוב. כי הסטודנטים קיבלו אז, אחרי חצי שנה שירות, מי שהלך ללמוד, קיבלו מה שנקרא מחזור מגויסים באוניברסיטה. זה היה מין כזה מחזור קיץ שניסה לגשר על הפער שנוצר. בואו נחזור וניכנס לתוך הסיפור הזה. אבל תראה, היו בצבא כאלה שידעו. כן. כל הבסיסים של שראו בעיניים. של 848, כן. שזה היום 8200. כן. יואל בן פורט, המפקד של היחידה, שבוע לפני המלחמה, הורה לכולם להסתובב עם נשק, חגור, קפלד, מסכת אבח, בכל הבסיסים, כי היה לו ברור שהולכת לפרוץ מלחמה. למה היה לו ברור? כי מה הוא ראה? הוא ראה את הידיעות וניתח אותם בעין אחרת, בלי הסבירות הנמוכה. הוא ראה בעיניים מה שקורה. היחידה שלו אספה את המודיעין הזה, כולל על הרוסים. ולכן ככה הוא הורה לחיילים שלו. הוא גם גייס מילואים, בניגוד להנחיה של ראש אמן לא לגייס מילואים, כי היה לו ברור לגמרי מה שהולך לקרות. רק שווה להזכיר שמדינת ישראל באותה תקופה הייתה בטראומה מכוננות כחול לבן. הרי בחודש אפריל הייתה הערכה שתפרוץ מלחמה, היו המון ידיעות מודיעיניות, ולמעשה צה"ל היה בכוננות מוגברת, עשרות מיליוני לירות, סכום על באותה תקופה, שנגמרה באוגוסט. ולכן הסבירות הנמוכה זה חלק ממה שנשאר כשאריות מאותה תקופה. אבל אני זוכר שהייתי בביקור בתעלה, קצת לפני שהשתחררתי, היינו בביקור, יחד עם היחידה בתעלה, היינו מין אווירה נחמדה וטובה שם בתעלה. למרות שהסתכלנו לצד השני, אפשר היה לראות יותר תנועה מהמקובל שם, לא שהייתי כזה מומחה בתעלה, אבל אמרו את זה, הלוחמים שהיו אז, מה שנקרא, החזיקו את הקו בתעלה. כן, תראה, המדהים הוא שהידיעות זרמו, כולל שבתוך החצרות שהמצרים פותחים בתעלה, הם מביאים טנקים ומביאים ציוד צליחה, וכבר היו שם אלפי טנקים לעומת ממוצע של 5 טנקים במצב רגיל. כל זה אגב כתוב, אם כבר אנחנו מדברים על הגנזך, אותו יואל בן פורט, אחרי המלחמה, שעבר כל מיני דברים קשים, אבל מונה לכתוב את המודיעין של מלחמת יום כיפור. כן. כתב כרך אב קרס על המודיעין של מלחמת יום כיפור, שנגנז, נמצא בארכיון צה"ל, קיבל סיווג סודי ביותר, ואף אחד לא יכול לראות. איפה אנחנו הולכים להגיע לחומרים שאתם מוציאים עכשיו? מה הדרך? הכל אצלנו באינטרנט, ומי שלא מוצא את עצמו, פשוט יפנה אלינו גם דרך האינטרנט, ואנחנו נעזור לו, דרך האתר שלנו באינטרנט. רק נחזור ונזכיר, זה חומרים שקשורים לישיבות ממשלה, ופרוטוקולים מהסוג הזה, וגם ומברקים, וגם החומרים האזרחיים, נכון. אני יכול לשאול שאלה קטנה, יש עוד חומרים שלא פורסמו? שנה הבאה, יהיה לכם מה לפרסם? 99% פורסם, בתוך המסמכים אפשר לראות קצת השחרות, כי מדובר בחומר ביטחוני עדיין, אני מדברת על 1% אולי, אז לא, זה בעצם, אנחנו מדברים על 3,500 תיקים שמכילים הכל מכל כל, אז לא, זהו, זה הסיפור הוא שם. ועכשיו התפקיד של העיתונאים וההיסטוריונים, אולי לתווך אותו לציבור, כי החומר הארכיוני הוא קשה. תקופה קשה, מלחמה קשה, אין ספק. כן, מישקה בן דוד, רותי אברמוביץ', תודה רבה לשניכם. עמיחה הייתה נשאר איתנו. אוקיי, הנה אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד אחר כך ממשיכים. התחזית משודרת בחסות. Slow Stay, מלון קנן. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447.
התחזית משודרת בחסות. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. סלו סטי, מלון קנן, פטל לימיטד אדישן. מה זה, לאן את הולכת? למה? אתה מפחד להישאר לבד עם איש? סובייצקה, פרק הסיום. מיד אחרי חדשות הערב. טוב, אז ביי, לנצח כזה. בכאן 11 ובכאן בוקס. מחר בתוכנית, יאיר ניצני, מאיה דגן, פלד, עינת צרוף, דוד פיר וגם דודו ארז לחג. מדוע מנענעים לולב? יהודה, למה מנענעים לולב? יהודה! יהודה! מחר אחרי החדשות. התוכנית משודרת בחסות. Nescafe Taster's Choice Roastery Collection comes in two flavors, light roast and dark roast. שומעים את הגליל? יין מהגליל זה יקב הרי גליל. אז מה נאחל לנו לשנה החדשה? שתהיה קלאסה של שנה. שנה טובה. קוקה קולה. טעם החיים. זאת לא מחוות. זה סוטאז'. מה? חג שמח מסולטם. אייקון המטבח הישראלי. קפסולת קפה אליט הנמכרות ברשתות השיווק. מי שטעם יודע. שום דבר לא דומה לטעם הזה. מיונז הלמנס הופך טעים למדהים. הלו? הלו, רותי? כן? תשמעי, מה זה נעלבתי ממך? אוי, מה עשיתי? ככה את עוברת דירה ולומד קנת אותי בכתובת החדשה שלך? אה, פינקס, מה נשמע? צודק, לגמרי שכחתי. נו, אני פה כדי להזכיר לך. עברתם לכתובת חדשה? אל תשכחו לעדכן את כתובתכם בפינקס הבוחרים כדי שתוכלו להצביע במקום מגוריכם החדש. עדכון הפרטים עד כ"ח באלול, 14 בספטמבר, באתר רשות האוכלוסין וההגירה או בלשכות. פרטים במוקד 1-800-101-975 ובפורטל הבחירות של משרד הפנים. הנה חזרנו, והנה האורחים שלנו, חברת הכנסת גרעין אלהרר, יש עתיד, שלום שלום גברתי, תודה רבה שבאת, חבר הכנסת צבי סוכות, תודה גם לך אדוני שהגעת, תודה רבה, אבישי גרינצייג, כתבי ענייני משפט, עמיחי שטיין נמצא איתנו כבר מקודם, והנה ליאל קייזר שמצטרפת אלינו, אבל קודם נשמע דברים שאומר, יושב ראש הכנסת אתמול, בסוג של הצהרה שהוא מפרסם, גם מסיבת עיתונאים, הנה הדברים. הכנסת לא תקבל בהכנעה את רמיסתה. אני מציע לבית המשפט ולשופטיו שאני מכבד מאוד, הכירו גם במגבלות הכוח שלכם. עכשיו נהיה בלי לעשות קשר סיבתי, ובכל כן. זאת נעשה קשר סיבתי. הדולר מזנק, האם... קודם כל, בוא ניתן את הנתונים. אז קודם כל, אתה יודע, אורי, זה אפילו לא הדולר שמזנה כמו שזה השקל שנחלש. הבעיה היא שלנו הפעם. כי גם הדולר קפץ היום באחוז אחד, אבל גם האירו קפץ בשבע עשיריות מול השקל. השערים היציגים הם כאלה שלא ראינו באמת הרבה מאוד זמן. הדולר נקבע על 3.85 שקלים. הפעם האחרונה שהוא היה יותר גבוה היה יום אחד בלבד בקורונה, ותחשוב שאז חשבנו שזה סוף העולם, ולפני זה שנים הוא לא היה כל כך גבוה, והאירו 4.12. לא נאשים חלילה את יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה באחריות בלעדית לפחות לאירוע הזה, אבל הקשר הסיבתי הוא בוודאי עם שורה של אירועים, גם הדברים האלה שאומר אוחנה, אבל גם מה שהיה נראה לשבריר שנייה, אני לא יודעת, זה היה, זו הייתה ממש אמת לשנייתה, איזשהו ניסיון פשרה ששוב הוכיח את עומק השסע ועד כמה אפילו קצה קצהו של דיבור על פשרה נתקל ישר בכיתונות צוננים, וברור שאנחנו
לא קרובים לכיוון הזה. תוסיף לזה את סימן השאלה הגדול מאוד שמרחף מעל הכהונה של נגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון. ביום ראשון הוא אמור להיפגש עם נתניהו, שלכאורה ממתין לשמוע האם ירון רוצה קדנציה נוספת. בפועל מנסה לעשות שופינג לנגידים אחרים, כשזה התפקיד הכלכלי אחד החשובים ביותר, אם לא החשוב ביותר, כשאנחנו מדברים על הבנק העולמי ועל חברות הדירוג שהן מסתכלות עלינו. העצמאות של בנק ישראל היא קריטית. תוסיף לזה את העובדה שנציגי חברת דירוג האשראי מודי'ס, אלה שכתבו את הדברים החריפים ביותר על ישראל מבין שלוש חברות הדירוג שהם מבקרים כאן בישראל בימים האלה, נפגשו אתמול עם ראש הממשלה נתניהו, לא פגישה ראשונה אגב, אותה חברה שכבר הורידה את החזית הדירוג שלנו, אותה חברה שכתבה דברים חמורים יום אחרי שעבר החוק לביטול עילת הסבירות, בחודש הבא הם אמורים לפרסם החלטת דירוג, ואתה יודע, אנחנו מדברים הרבה על החלטות הדירוג האלה ועל חברות הדירוג, כולנו, כל אזרחי ישראל הפכו מומחים לדירוג בשנה החולפת, ואז כל הזמן מאשימים אותנו שאנחנו אומרים, זאב, זאב, כי הנה אמרתם חברות הדירוג, אמרתם חשש והוא לא יורד. החשש הולך וגובר עם כל יום שבו מצד אחד לא קורה שום דבר שמכנס את האירוע הזה, ומהצד השני קורים רק עוד ועוד אירועים בעייתיים. או במילים רואות, כשמדברים על פשרה באופן מובהק, אנחנו עם התחזקות של השקל, כשאנחנו הולכים לאירועים ניציים, דוגמת האמירה של יושב ראש הכנסת אתמול, השקל נחלש באופן מובהק. ככה, אז נגיד, הכיתוב מעורר ממילת הדברים האלה, אבל זה לא רק הכיתוב, כי נגיד מודי'ס הייתה זו שממש באופן גורף ועקבי התייחסה גם לתוכן של החקיקה, ואמרה שהיא חושבת שהרפורמה הזאת תפגע בחוזקת המוסדות, תפגע בדמוקרטיה, ולכן כשלעצמה היא בעייתית, ושזה לא רק עומק השסע בין הישראלים לבין עצמם שמטריד אותם. חברת הכנסת קארין אלהרר, הנה שמעת אתמול את הנאום של יושב ראש הכנסת שמגן עלייך, על חברי הכנסת, קיבלת הגנה. שמעתי בצער את הדברים של יו"ר הכנסת. תראי, התרגלנו שהקואליציה והממשלה משסים, מאיימים על בית המשפט, מאיימים על היועצת המשפטית לממשלה. מה שעשה אתמול יו"ר הכנסת, זה לא פחות מאיום מפיוזי. אתה יודע, הוא אמור להיות זה שמייצג גם אותי. גם אני חברת כנסת. הוא לא ייצג אותי. ואני באמת רוצה לשאול, איפה היית להגן על יוקרתה של הכנסת? כשאנחנו ביקשנו מומחים, שביקשנו אנשים שיבואו לדיונים בוועדות, ולא הגיעו. כן. איפה היית? ומה עשית? היית עסוק, כנראה בכתיבת נאום מפחיד. אבל לפחות לכאורה, זה סוג של נאום הגנה על המוסד שהוא עומד בראשו. לא, זה לא נאום הגנה על המוסד שעומד בראשו. כי מה שעשתה הכנסת, מה שעשתה הקואליציה, הממשלה, היא פשוט לנצל לרעה את הסמכות המכוננת, ולעשות אביוז למערכת. אי אפשר לחוקק כל דבר, לתת איזה כותרת חוק יסוד, ולהגיד זהו, מושתקים כולם. אוקיי, בואו נשאל אותך, חבר הכנסת סוכות, אני מניח שאתה חושב אחרת על נאומו של אמיר אוחנה אתמול. כמה מפתיע. כן, כמה מפתיע, כן, נכון. אני חושב שבסופו של דבר אין שום היגיון בזה ש15 שופטים יוכלו להיות, להגיד שהם הסמכות מכוננת יותר מאשר הכנסת שקיבלה את הסמכות. איפה אמרו את זה? שבסוף כשהם לוקחים לעצמם את הזכות לדון בחוק יסוד ולפסול חוק יסוד, זה אומר שבכל שלא מדינה לא מתוקנת, בית משפט, שהם, בישראל יש לו סמכות. אבל צריך להגיד שהם עדיין, אפילו לא פעם אחת, לא ביטלו חוק יסוד. הם לקחו לעצמם את הזכות לדון. הזכות לדון, כן. כשהם לוקחים לעצמם את הזכות לדון, הם בעצם לוקחים לעצמם גם את הזכות לפסול. הטענה שלנו היא שאין להם את הזכות הזו, מפני שמדינת ישראל אין חוקה. כל חוק יסוד? בוודאי. כל מה שמוכרז כחוק יסוד? ודאי, עכשיו היית מרגיש, סליחה, היית מרגיש בנוח אילו הכנסת הייתה משתמשת בסמכותה המכוננת להעביר את חוק יסוד צבי סוכות, ואז הייתה קובעת בחוק הזה שלמשל משכורתו של חבר הכנסת צבי סוכות צריכה להיות פי 10 מכל חבר כנסת אחר, ואז מאחר שיש את הכותרת חוק יסוד, הכל בסדר, וסמכותה המכוננת של הכנסת צריכה לעמוד לה, ולאיש אסור להתערב. אתה איש ישר, אז דווקא בחרתי בחוק שמטיב איתך. תגידי אל. יש כל הזמן מביאים את הדוגמאות האלה, כמו שנתת עכשיו, וגם אתה אומר, מי יגן על הג'ינג'ים וכל מיני דברים כאלה, ותראי, בסוף אנחנו חיים בדמוקרטיה. נכון, אני גם חושב, שנייה, שתן לי. רגע, בוא ניתן לך, בסדר, רבישי, אני כבר נותן לך. אני גם כן חושב שצריך מראש
שאולי תהיה פה חוקה, היה צריך לעשות פה בעבר, אני לא חושב שאפשר לעשות את זה עכשיו, אבל היה צריך לעשות כאן בעבר, היה צריך להגדיר אולי כאלה אחרים איך עושים חוקי יסוד. אבל מי שבא ואמר שחוקי יסוד הם מעין חוקה, זהו בגץ. בגץ בא ואמר את זה, לא אני. הם באו, הם עשו את זה, ועל בסיס זה בעצם אולי רוב הסיפור שבגללו יצאנו לרפורמה, היה בגלל שבגץ נתן לעצמו שוב ושוב ושוב את הסמכות לבוא ולפסול דברים של הכנסת. ואז הוא אמר, חוק יסוד זה מעין חוקה. אז בסוף כשעושים חוק יסוד, אז גם כן הם באים ושואלים. אבל נגיד לך, חבר הכנסת סוכות, אני חושב שהממשלה הנוכחית היא הפרזנטור הכי גרוע לעולם השמרני, לתפיסת העולם השמרנית. דוגמה, ליאל דיברה על חוק יסוד צבי סוכות, אבל היה לנו באמת חוק יסוד כזה, חוק יסוד דרי. שכל העניין, אבל המתנות זה לא חוק יסוד. אני אומר, חוק יסוד שכל המהות שלו זה להכשיר אדם שירושה בפלילים, כדי שהוא יהיה שר, ואפשר לתת עוד דוגמאות משונות על חוק יסוד הנבצרות, שלגופו של עניין אפשר לקבל... לא, אבל אתה חייב לרי להסכים העניין הזה, שהשימוש בחוק יסוד, השימוש בחוק יסוד הוא מוגזם. רגע, לא, רגע, אבל הפסילה שלו הגיעה אחרי, הפסילה של דרי השנייה הגיעה אחרי הנקודה הזאת שתקנו את חוק היסוד ככה שלא יהיה אפשר לפסול אותו אחר שהוא הודע והורשע בעבירה פלילית. אז זה נקודה אחת לגבי טייטל של חוק יסוד. אבל מצד שני, אני אומר לחברת הכנסת אלהרר, איילת שקד, באותו דבר היא אמרה שאם ייפסל חוק יסוד הלאום, תהיה פה מלחמה בין הרשויות, זו הכרזת מלחמה, רעידת אדמה, זה לא המצאה של יושב ראש הכנסת הנוכחי. פסלו אותו. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, אנחנו מדברים פה על תיקון חוק. לא הבנתי. לא פסלו אותו. לא הבנתי איך זה עונה על מה שאני אמרתי. אני אמרתי שגם... את איזה חוק יסוד? פסלו את חוק ההסדרה, לא פסלו. דיברתי על חוק יסוד הלאום. גם את הלאום לא פסלו. נכון, אני אמרתי שהילד שקד... מה אתם רוצים? אני אמרתי שהילד שקד אימה. הילד שקד דיברה כמו אוחנה, זה מה שהוא אומר. דיברה בדיוק כמו אוחנה. ואגב, אם תבדוק את הדברים שלי מאז, אני חשבתי אותו דבר בדיוק. לא עשיתי הנחות לילד שקד. כן. בסדר גמור, אני רק אומר שלא נחצו פה קווים אדומים באמירה של אוחנה, שלא נאמרו גם קודם. אני חושבת שיש הבדל בין מי שאמור להיות הפה של כל חברי הכנסת, והוא יו"ר הכנסת, לבין שרה, עם אג'נדה מאוד ברורה. כן. הוא צריך להישאר ממלכתי. והוא מאוד לא היה ממלכתי. בג"ץ יכול לפסול כל דבר שהכנסת עושה. אני רוצה ללכת קדימה. לא אמרתי כל דבר. יש שאלה אגב אחרת. בוא נניח שבג"ץ יגיד שהחוק הזה חוקי. האם אתה תקרא, נגיד, לקרין ולחבריה, לבוא ולהגיד, אוקיי, נגמר הסיפור, כי חוק... עילת הסבירות זה אירוע תקין. ביטול עילת הסבירות. ביטול עילת הסבירות זה אירוע תקין. כלומר, אם בגץ, סביר להניח יקבל את החקיקה הזאת, אנחנו נראה ברכות מי יריב לוין ועד כולם, ואז אתם תבואו לאופוזיציה. זה שאלה מעניינת. בואו תקבלו. אם בגץ הולך עם החוק, אז... תראה, קודם כל אני חושב שגם אם בגץ יחליט שהוא מקבל את החוק הזה, אני לא אבוא וישלח... לא פוסל אותו. לא נראה ציוץ ברכה? לא נראה ציוץ ברכה? ממש לא. הם לא היו צריכים לדון בזה מראש. ועדיין, לא המצב היה הפוך. אני לא הייתי... מותר לחלוק במדינת ישראל גם בלי להגיד שהדבר הזה הוא לא חוקי. מותר להם לחשוב ולחשוב שהדבר הזה הוא לא בסדר, גם אם הוא חוקי. אגב, אני רוצה טיפה להתקיל אותך, יושב ראש המפלגה שלך. ואם יפסיקו את ההפגנות, אני כמובן אשמח, אבל אני אקרא להם להפסיק להפגין, בגלל שבגץ מסכן לכאן. אני אומר, יושב ראש המפלגה שלך, בירך את בגץ אחר שפסל את חוק מס דירה שלישית, ואחד הפוסלים היה שופט נועם סולברג. נכון. אני אשמח אם תמצא לי מקור חוקי לפסילה של נועם סולברג. שמע, יש פה קצת בעייתיות. כשזה נוח, אז אומרים, בג"ץ יכול לפסול, כשזה פחות. בוא נלך לעוד חוק מדובר. חבר הכנסת אלהרר, חוק שאתם, יש עתיד, עוסקים בו הרבה, זה חוק הגיוס. עכשיו יש איומים על ראש הממשלה, מי המפלגות האחריות, חוקק או שאנחנו הולכים הביתה. זה לא יקרה, כמו שאת יודעת. ובכל זאת, בוא נשמע את מה הערכתך הפרשנית. יש סיכוי לחוק גיוס כזה? אני אגיד לך, פעם הייתה שעת שאלות בכנסת. נכון. ראש הממשלה עלה על הפודיום, ושאלתי אותו, אדוני ראש הממשלה, כשאנחנו היינו איתך בקואליציה, אתה עלית וברכת על חוק הגיוס שלנו. עכשיו ליצמן איתך הממשלה, וביטלת אותו. אתה יכול להסביר לי את הפער? אתה יודע מה הייתה התשובה שלו? טוב, כשלפיד היה איתי, הוא השפיע עליי. כשליצמן איתי, הוא השפיע עליי. לליכוד אין שום אידיאולוגיה, שום דבר. זה הכל הבייס, הכל הפוליטיקה, הכל אינטרסים פוליטיים צרים. אבל יהיה או לא יהיה חוק? אני חושבת שחוק ההשתמטות, כמו שהם מביאים אותו, הוא חוק רע. הוא באמת, מדינת ישראל לא יכולה להתקיים בלי צבא העם. כן, אמר את זה אתמול, הרמטכ"ל צריך לומר. ואני רוצה לשאול אותך, צבי סוכות, אתה בעד חוק גיוס או לא?
אני חושב שהיומרה הזו פתאום לבוא ולפתור את כל הבעיות של מדינת ישראל בדיוק בנקודת הזמן הזו, אני חושב שהיא יומרה שהיא לא רצינית פשוט. היומרה של מי? סליחה, שאני... תן לי להבין מה אתה אומר. של כל מיני אנשים בציבוריות הישראלית שאומרים, חוק הגיוס, זה משהו שבסך הכל נועד לבוא ולהסדיר מצב קיים ונתון. עכשיו זה בכלל לא משנה מה אנחנו חושבים על המצב הזה, מפני שלכולם... הקשנים במקרה הזה זה שותפך על הקואליציה. אבל שנייה, לכולם, אני חושב שלכולם, באולפן הזה ברור שבין אם החוק הזה יעבור ובין אם הוא לא יעבור, כנראה שציבור חרדי לא הולך להתגייס בהמוניו. השאלה אנחנו עושים עם המצב הזה, כי אין לנו שליטה על המצב הזה. לא, זה סוג של אמירה, אתה רבה סכים איתי. כן, רגע. זה לא ככה, סוג של אמירה, או שיש שוויון או שאין שוויון. אבל ניסו לפתור אותו לאורך השנים כל כך המון פעמים, כי בסוף מה שקורה כשאין חוק גיוס זה שיש הרבה ערכים שהם לא יכולים לעבוד. זה המציאות. והשאלה איך אנחנו מתמודדים עם המציאות הזו, ואיך אנחנו פותרים אותה. וממשלות קודמות ניסו, בג"ץ פסל, אז אנחנו מנסים לפתור שם. שהמטרה היא להתמודד עם המצב הקיים, להסדיר אותו ולוודא שהציבור החרדי, הגברים החרדים יצאו לשוק העבודה, הכל טוב ויפה, אבל המדיניות שהקואליציה שאתם יושבים בה מקדמת, שהממשלה מקדמת, היא כזו, שדווקא מתמרצת את הגברים החרדים לשבת בבית, שמגדילה קצבאות, שמגדילה תקצוב של מוסדות שלא מלמדים ליבה, שמקשה על ההשתלבות של גברים חרדים להשתלב בשוק העבודה. ליאל, זה יותר מזה. כרגע הממשלה נתנה הוראה. אבל זו השאלה היא, למה מצד אחד ומצד שני? זאת אומרת, אם המדיניות שלכם היא לעודד השתלבות, אז לא צריך גם זה וגם זה. אתם מבטלים אחד בשביל. אבישי, רק נגיד שכדי להעביר את חוק הגיוס, צריך את פסקת ההתגברות, נכון? כי אין שום ספק ש... תלוי. אני אגיד לך מה העמדה של היועצת המשפטית לממשלה. לא, כי אתה צריך אותו מול בג"ץ. שמקדמות את חוק הגיוס, המטרה של המפלגות החרדיות היא לא לאפשר לאנשים מפלגות החרדיות, לציבור הבוחרים שלהם לצאת לשוק העבודה. זה מה שאני רואה אותו כציונות הדתית, כערך מוסף בחוק הזה. רגע, לא הבנתי. אתה אומר שהם מקדמים את החוק. אתה אומר שההתנגדות של המפלגות החרדיות להוריד את גיל הפטור לגיל 18, המטרה שלהם היא כדי למנוע מהחרדים ללכת לעבוד. לא אמרתי את זה. אני אומר, למה הולכים על גיל 22 נניח, ולא גיל 18? אם אתה אומר, תשמע, גם ככה לא יתגייסו, תוריד לגיל 18. שאלה טובה. טוב, בוא עוד שאלה אחת. רגע, המצב הקיים הוא שהם אומרים, תעברו על החוק. יצאה בקשה ששר הביטחון לא יגייס. כרגע עוברים על החוק. כן. החוק הקיים הוא שכולם צריכים להתגייס. גם בתקופתכם בממשלה עברו על החוק. לא, סליחה. אני סולח. ואחרי כל הדחיות. זה כבר אחרי שהחוק, בג"ץ אמר להם, הייתה לכם הזדמנות אחרונה. לא עשו כלום. ולמה לא חוקקתם חוק גיוס בתקופתכם? תשמע, היה לנו שנה וחצי, כן, לעשות את זה. הבאנו את זה בקריאה ראשונה, וזה לא התקדם. שאלה, אני עודה לך לתשובה קצרה. את חברה כמובן בוועדה לבחירת שופטים. שלא מתכנסת. כן, נכון שלא מתכנסת. את רואה איזשהו סיכוי שהג'וב הזה שלך אכן ימומש? תראה, מפלגת יש עתיד עתרה לבית המשפט העליון, כי הממשלה לא יודעת לעבוד בלי שמישהו יעזור לה. יהיה דיון ב-19 בחודש. אני מאוד מקווה שיריב לוין באמת יקבל את פסיקת בית המשפט, מה שכנראה לא הולך לקרות. ושהוועדה תעבוד. יש מחסור אדיר בשופטים. תודה, תודה. אני מודה לכם. השאלה היא מה כן הפתרון שלהם למצב הזה, לא מה אסור לעשות. הרי בסופו של דבר גם אתם מסכימים, אני מניח שמחר הציבור החרדי לא הולך להתגייס בהמוניו. מה אנחנו כן עושים במצב הזה? אני אשמח לשמוע את זה. יש לנו הצעה מאוד ברורה. כן. תסתכל על החוק. טוב, בואו נתקדם. אני רוצה להודות לכם. תודה. ולפנות לפרופסור ידידיה שטרן. שלום, שלום, אדוני. שלום וברכה. בואו נתחיל עם הדברים שאומר אתמול יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה. אני אגן על הכנסת בכל מחיר מול מערכת המשפט. דעתך. תראה, אורי, אנחנו רואים עכשיו מול אלינו התרחשות שבעבר הייתה יכולה להיות רק דמיונית של התנגשות ראש בראש בין שתי רשויות השלטון בישראל, מצד אחד הכנסת באמצעות היושב ראש אוחנה, ומצד שני בית המשפט העליון שעומד לדון בשבוע הקרוב ברכב מלא לראשונה בתולדותינו של 15 שופטים בחוקתיות של חוק יסוד. העמידה של שתי הרשויות זו מול זו היא דבר שאופייני למדינות במרכז אמריקה, במרכז אפריקה, לחשוב שבישראל הדמוקרטית, המערבית, הליברלית, שתי רשויות השלטון נעמדות זו מול זו, בהורדת ידיים, מאוד מצער, אבל יותר חשוב, מאוד מפחיד. כי מה המשמעות של הדברים של יושב ראש הכנסת? הוא זורע פה זרע, שבעיניי הוא זרע פורענות, לאפשרות שאם בית המשפט יחליט על אי חוקתיות חוק היסוד, הוא או אחרים יאמרו שאין לבית המשפט לגיטימיות לקבל החלטה זו, ואנחנו נמצאים במקרה כזה במשבר חוקתי.
חוזרים אורי לימי השופטים, כאשר לא היה מלך בארץ ואיש הישר בעיניו יעשה. ונכון לעכשיו, פרופסור שטרן, אנחנו מדברים על שני קווים מקבילים, שום סיכוי למפגש באימות הזה. אתה מזהה איזושהי דרך להגיע כאן לפתרון, לשקט? בוודאי. על השולחן מונחת הצעת פשרה שבית הנשיא שם אותה, אבל אני מבין לפי הדיווחים שמקורה באורך הדין של ראש הממשלה. אם רק ראש הממשלה יאמר בקולו שזו פשרה שהוא עומד מאחוריה, כי לכאורה היא באה ממנו, אם הוא רק יאמר בקולו שהוא עומד מאחוריה, יש הסתברות גבוהה שאם הדברים הללו יהיו מובטחים, בני גנץ ואולי גם יאיר לפיד יגידו, בוא נבדוק את זה לגופו של עניין. משמעות הפשרה היא שבית המשפט לא יצטרך לדון, הדיון יתייתר, והכרעה תחזור למקום הטבעי שלה בכנסת ישראל. זה המקום לעסוק בשאלה של חוקתיות או של חוקיות, השאלה של האימוץ של עילת הסבירות כביקורת שיפוטית על חוקי יסוד. זה המקום ולא בית המשפט. בית המשפט העליון היה, אני מניח, מעדיף שלא לעסוק בסוגיה הזאת, מעדיף את הפתרון שאתה מדבר עליו עכשיו, שראש הממשלה יצהיר את מה שיצהיר וייתר את הדיון ביום שלישי. אני מעריך שאתה צודק. אני אגיד לך גם, קל לראות מדוע. קודם כל, משום שיש פה איזה בית בעייתי בגופו של עניין, שבית המשפט מכריע באשר לסמכויותיו. אין לנו ברירה אחרת, אבל כשלעצמו זה לא רעיון טוב לאף אחד. שנית, תהיה הכרעה של בית המשפט העליון שלנו בשאלה שתידון בשבוע הבא אשר תהה, חצי מהעם ירגיש מאוכזב ואפילו מרומה. משום שאם בית המשפט העליון שלנו יתערב ויבטל את חוק היסוד בעניין עילת הסבירות, יגידו לעצמם מצביע ימין, טרחנו, הצבענו, זכינו לרוב, ומכל הרפורמה הגדולה נשארה רק עילת הסבירות כהישג של הקואליציה, וגם את זה בית המשפט לוקח לנו. האמון שלהם בדמוקרטיה, אני חושש, עלול להיפגע, ובוודאי שהאמון שלהם בבית המשפט העליון ייפגע. אבל גם אם בית המשפט העליון החליט ההפך לגמרי, דהיינו לא להתערב ולאפשר לחוק היסוד הזה להישאר על כנו כפי שהוא, אני מניח שהחצי האחר של העם, זה שמתוכו יוצאת המחאה המאוד מרשימה ערב ערב 36 שבועות, יגיד לעצמו, אוקיי, עד היום תמכנו בבית המשפט העליון, עכשיו הוא לא מספק לנו so to speak את הסחורה, ולכן אנחנו מאוכזבים ממנו, מבצר נפל, הם יגידו לעצמם. בכל מקרה זה הפסד לכולנו, כי אין לנו מכשיר אחר לקבלת החלטות מאשר בית משפט ממלכתי. והאמון בו הוא קריטי לעתיד שלנו, והאמון הזה ייפגע בכל תוצאה שתהיה. אני רוצה ברשותך שאלה נוספת שעוסקת באירוע שצפוי בשבוע הבא, באירוע שצפוי בשבוע הבא. חבר הכנסת רוטמן אפילו מתעקש, מערער על האמירה של הנשיאה חיות שהיא לא מקבלת את דרישתו לפסלותה שלה. מה אתה אומר על המהלך הזה של חבר הכנסת רוטמן? תראה, יש אין ספור מהלכים כאלה שהם במהותם תורדניים ומטרתם ליצור דלגיטימציה גם של בית המשפט במקרה הזה, אבל בהרבה מקרים, ממש כל שבוע יש מקרה לפחות אחד, דלגיטימציה של מערכת שלטון החוק שבראשה עומדת היועצת המשפטית לממשלה. אלו תביעות או דרישות שמטרתם ליצור חוסר אמון במערכת. בתור פטריוט ישראלי, בתור איש ממלכתי, אני חושב שכל המהלכים הללו, בלי קשר לימין ושמאל, הם מערערים את היכולת שלנו לחיות מתוך הסכמות כלשהם. המטרה היא לפגוע בכלי המשחק הנוהגים, ואני חושב שזה באמת פגיעה אנושה בעתיד המשותף שלנו. והתביעה הזאת היא עוד מהלך באותו כיוון, ואני בטוח שנראה עוד, למרבה הצער אני אומר, נראה עוד הרבים כאלה. טוב, פרופסור ידידיה שטרן, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה על הדברים. תודה לך, אורי. יום טוב לכולם. כן, והיום היה צריך להיות דיון בגץ בעניין של בחירת השופטים שנדחה בעקבות בקשת שר המשפטים והממשלה, אבל ההפגנות מתקיימות, לפחות זאת של הימין. חיים גולדיץ' נמצא סמוך לבית המשפט העליון. חיים, מה קורה שם עכשיו?
כן, אורי, צהריים טובים. אז כאן ברחבת בית המשפט העליון, צומת הסינמה סיטי, במה גדולה מאוד הוקמה כאן. בינתיים עשרות, אולי 100 מפגינים הגיעו לכאן. חצי שעה ממועד תחילת ההפגנה, אנחנו לא רואים כאן עדיין תכונה גדולה. מהמארגנים אנחנו מבינים שאוטובוסים צריכים להגיע לפה, ואולי יהיו פה אפילו אלפי אנשים. לא, ככל הנראה לא תהיה הפגנה גדולה כמו ההפגנות הגדולות שראינו בעבר, הפגנות הימין הגדולות. ההיעדרות של הליכוד כאן בולטת. יש כאן רק את חבר הכנסת ביסמוט ושר האוצר סמוטריץ' שינעמו עם עוד אישי ציבור אחרים, שרים מהליכוד, יריב לוין, אמיר אוחנה וכאלה, לא צפויים לנעום פה. אולי זה מסביר את הכמות. אנחנו נעדכן אתכם בהמשך. כן, אני מאוד מודה לך, חיים. כמובן נחזור אליך, אתה תמשיך ותלווה את האירועים שם סמוך לבית המשפט העליון. עכשיו למה שקורה ביוון, נגיד שלום לאיציק זוארץ ובולוס. אני רואה שאתה בלב ליבם של השיטפונות שם, איציק. שלום אורי, כן, אנחנו בלב העיר וולוס שבחצי האי פיליון. העיר הזאת פשוט בהלם, תראה את התמונות, אנחנו יממה אחרי השיטפון הכבד, 1,000 מילימטרים של מים ששטפו את העיר הזאת, פשוט גל ענק, נחשול אדיר שעבר כאן, ואתה יכול לראות את התמונות. רגע, נזהר פה על אורון הצלם, כל הזמן מסעיות עוברות, כלים הנדסיים כדי לפנות את כמויות הבוץ האדירות, את המכוניות שתקועות. יש כאן גם הרבה מאוד אנשים שפשוט סוחבים מים, כי אין מים בברזים. הנה, אתה יכול לראות את האנשים כאן שנכנסים לסופרמרקטים, שחלקם נפתחו היום, צועדים בתוך המים, בתוך הבוץ, ובאמת עיר בהלם. כשאנחנו משוחחים כאן עם המקומיים, הם מספרים שלא היה דבר כזה מעולם, לפחות לא בתקופת החיים שלהם. הם לא ראו מראות כאלה, הם לא ראו כמויות כאלה אדירות של גשם. תחשוב, זה מטר של גשם, אפילו בישראל לא יורדת כמות כזאת בעונה שלמה. עוד אנשים שסוחבים מים כל הזמן, אלה התמונות שאנחנו רואים כאן. בוא תראה יחד איתי גם את עוד את השלוליות שנותרו כאן על הכביש, וגם מה שקרה להרבה מאוד מהחנויות כאן בעיר, הם פשוט הוצפו במים. בוא תראה את החנות הזאת של מוצרי התינוקות, תראה, הם אפילו עוד לא הספיקו לנקות כאן את הנזקים של המים. כל החנות מלאה בוץ, הדלת סגורה כמובן. אורון, תנסה להראות לנו את מה שמתרחש כאן בתוך החנות. לגבי הישראלים, אני לא הצלחתי למצוא ישראלים, אורי, כאן בעיר וולוס, אבל בכפרים נוספים שנפגעו ונמצאים באזורים שנמצאים לא רחוק מאיתנו, עדיין יש ישראלים נצורים, לא הרבה, מאות מהם כבר הצליחו לברוח אתמול, ממש ככה, אורי, לברוח, נכנסו לכלי הרכב, פתחו את הווייז, כל דרך שהייתה חסומה ניסו דרך אחרת חלופית, בסופו של דבר הצליחו להגיע לסלוניקי או אתונה, למשוך, להרוויח עוד איזה יום יומיים מהחופשה, או לטוס הביתה לישראל. תגיד איציק, איך השלטונות ביוון מתמודדים עם הסיטואציה? איך הם עוזרים? מה הם עושים כדי לעזור לאנשים שם בכל האזור שאתה נמצא בו? תראה, זה נראה שהם מאוד מעורבים, אבל אתה יודע, המונח שאנחנו שומעים הרבה מאוד בישראל, הם לא, אין כמות מספיקה של כוחות ביטחון וכוחות הצלה כדי לטפל בכל האירועים האלה. אז אנחנו רואים כלים הנדסיים שמנסים לפתוח את הצירים. היינו מקודם בכפר מעל העיר הזאת, ראינו גם שמנסים לשקם כבישים, לפרוס או להניח חצץ במקומות שנפערו בורות. בסוף הנזקים כבדים, אדירים. יש מקומות שהם פשוט לא מצליחים כי הגשם ממשיך לרדת. כפרים קטנים שיש להם כביש גישה אחד, ופשוט אי אפשר לצאת משם, וגם שם יש ישראלים שיצטרכו לחכות עוד יום, יומיים, שלושה. הרשויות כאן מנסות לטפל, הנזקים פשוט כבדים ורבים מדי. תגיד איציק, מה אומרת התחזית ליום, יומיים, שלושה הקרובים שם ביוון? אז זהו, אני מבין שזה נרגע. אנחנו כאן בלי מטריה ובלי מעיל, כנראה שהמצב ככה קצת משתפר. הבוקר היה גשם פשוט מטורף, גשם שאני אף פעם לא חוויתי. שוב כבישים התמוטטו, שוב ראינו הצפות ברחובות. לא גשם כמו שהיה כאן אתמול ושלשום, אבל לפי התחזית שאנחנו רואים, אני מבין שהדבר הזה כבר מאחורי היוונים, אבל לפי התמונות שאנחנו רואים פה ברחבי העיר, יש להם עוד הרבה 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 עבודה כדי להחזיר את המצב לקדמותו. טוב, איציק זוארץ, שליחנו ליוון, אני מאוד מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה אורי.
כן, עכשיו נמשיך עם הסיפור הבא, זוג שהיה ביוון במהלך החורף הנורא שככה נפל על יוון והצליח איכשהו להחלץ משם. סיפור די מדהים, הם לחתו היום בארץ, לומר שלום לטופז ונדב, שלום לכם. אלה, מה נשמע? תגידו, אתם נחתתם הבוקר בארץ, נכון? כן, לפנות בוקר, נחתנו פה בארץ. למה אתם נראים כל כך עייפים? הדרך שעשינו כדי לנחות פה בארץ היא פשוט מטורפת. שנו שעות בדרכים לא דרכים, תקנת חיים אמיתית כדי להצליח להגיע לפה. טוב, אז בואו נרחיב קצת ברשותכם על הדרך הזאת שאתה מדבר עליה, ועל כל מה שחוויתם, מאיפה שיצאתם ואיך נסעתם. אז אנחנו למעשה לנו בעיירה שנקראת חורפטו, זו עיירה שנמצאת במזרח חצי האי פיליון, וזו הנקודה שנפגעה הכי קשה כרגע בכל יוון מהסופה האחרונה שהייתה. ירד שם משהו כמו 1,000 מילימטר של גשם ביומיים, כל האזורים הוצפו, כבישים קרסו, ואנחנו למעשה ממש נתקענו במקום, במלון שלנו. לא יכולנו לא לצאת, לא להביא מזון, לא להביא מים. נאלצנו לאגור מי גשמים. זה ממש, ממש ממש קשה. בסופו של דבר החלטנו שאנחנו חייבים לברוח. לא היה לנו חשמל, לא היה לנו מים בברזים. מים לא היה לנו 72 שעות, חשמל 24 שעות, ולא היה לנו בסוללה בפלאפונים. פחדנו להיתקע ככה בלי יכולת לתקשר, ופשוט החלטנו שאנחנו חייבים לברוח, ופשוט ברחנו משם. זו המילה. אנחנו רואים את התמונות של הדרך. טופס, ספרי לנו קצת על הדרך שלך. איך, מה ראית? איך הרגשת לאורך הדרך המאוד מורכבת הזאת בכיוון נמל התעופה כדי להגיע חזרה לכאן? קודם כל היה לנו דרך שאנחנו צריכים להגיע לעיר הגדולה שם, וולוס היא נקראת, שזה דרך על אר ופיתולים, ערפל כבד, לא רואים כלום. הייתי בלחץ אטומי כל הנסיעה. גם צריך להבין שהכבישים היו הרוסים, נגרם להם נזק מאוד כבד, ככה שגם אתה לא רואה כלום, וגם כל הסיטואציה כאילו ממש ממש מלחיצה. והצלחנו להגיע לעיר הגדולה, שם גם הכל היה מוצף, היו הצפות מאוד קשות, הצלחנו למצוא מקומיים שכיוונו אותנו איך כן ניתן לצאת מהעיר לכיוון אתונה, אז ממש הלכנו אחריהם, נסענו אחריהם, וגם הדרך לאתונה הייתה מאוד קשומה עם ערפל, מפחיד, כל הנסיעה הזו הייתה מלחיצה. תגידו, היו עוד ישראלים איתכם שעשו את המסלול הזה, או שחיפשו דרך לצאת משם בימים האלה? אז אנחנו היינו במלון, וקיבלנו הודעה מישראלי שנמצא משהו כמו 20 דקות מאיתנו, והוא אמר שהוא יצא. אז אני אמרתי, אוקיי, אם הוא יצא, אז אני אסע, ומקסימום הוא יגיד לי, תשמע, דרך חסומה, ופשוט להסתובב. זה היה קו מחשבה שלי, וככה למעשה נסענו. ניסינו לחפש עוד ישראלים שיצאו לבוא איתנו, אבל הרבה פחדו, כי הדרכים, כאילו, ההמלצה היא פשוט לא לנסוע בדרכים. הדרכים, אנחנו מדברים על כבישים שקרסו, אנחנו נסענו על כביש שחציו קרס וחציו עדיין עומד. אנחנו פשוט פחדנו שעוד ועוד כבישים יקרסו, ואנחנו פשוט ניתקע יותר ויותר. וצריך להבין שגם עכשיו שאנחנו מדברים, יש עשרות ישראלים שתקועים שם באזור, בלי אפשרות לנסוע. אנחנו מדברים עם משפחות עם ילדים, משפחות עם תינוקות. אנחנו מכירים זוג מבוגרים שנמצא באזור בני 80 פלוס, ולא רכב, שנמצאים באזור שפשוט אין דרך גישה אליו כרגע, ואנחנו לא יודעים מה מצבם ומה מצב ההספקה שלהם, והחשמל באזור עדיין לא חזר. אנחנו פשוט לא מצליחים להבין למה מדינת ישראל לא נכנסת לאירוע ומנהלת אותו. כן, מאוד מדהיג. תגידו, בדרך, ממה שאתם יודעים עכשיו, עדיין יורד גשם עוצמתי ביום הזה, ברגעים האלה? הסופה, לא רק שהיא לא נגמרה, הבנו שהלילה היא אפילו התחזקה, ירדו גשמים אדירים בכל האזור, וצריך להבין, אף אחד לא יודע מתי הסופה הזאת נגמרת. אנחנו בהתחלה אמרו לנו שיום רביעי לפנות בוקר, כאילו שלישי בלילה, הסופה תיגמר,
והסופה לא רק שלא המשיכה, לא רק שהמשיכה לרביעי, גם המשיכה ליום חמישי, אנחנו עכשיו מדברים שהיא תמשיך עד שבת כנראה. והסופה הזאת היא סופה שאי אפשר פשוט לתאר אותה, זה לא משהו שאנחנו רגילים, זה לא משהו שיוון רגילה אליו בכלל, בטח לא בתקופה הזאת של השנה. כמויות אדירות של מים, כמויות אדירות של גשם, כל האזור, כל חצי האי פיליון, שזה הר, הוא פשוט נראה כמו מפל מים אחד גדול. הדרכים מוצפות לגמרי, וזה מאוד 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 קשה להבין מה המצב גם של האנשים, כי פשוט אין חשמל, ולאנשים מתחילה לגמר בטריה בסלולרי, ואי אפשר להשיג אותם. זה החשש. כן, בהחלט חוויה קשה. טופס, תגידי, מתי החופשה הבאה שלך ביוון? אנחנו חובבי יוון גדולים, האמת. אנחנו נוסעים כמעט כל שנה ליוון, אבל החלטנו ששנה הבאה ניקח הפסקה. כן. כן, תספרי את, מה היה בתוכנית המקורית שלך, של החופשה שלכם? וואי, זה כל כך לא מה שחשבנו. האמת שבהתחלה עוד הספקנו קצת לטייל בימים הראשונים, אבל איך שזה הסתיים, עשה קצת תחושה לא טובה ל... כאילו לסיום. בוא. אז אני חושבת שאני לא אחזור לכאן. טוב, אנשים יקרים, תלכו לישון, כי אתם באמת באמת יראים עייפים. תודה רבה לכם על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה. כן, לא יודע למה זה מזכיר לי את שדרות ירושלים יפו בשנות ה-60. לא יודע למה. טוב, מצוקת דיור, זה הנושא הבא שלנו, הוא מעסיק רבים, הוא עוצמה גדולה במיוחד את האוכלוסייה הדרוזית. ועכשיו הם מוכים בדרך מקורית, הקמת מאחזים בגליל. הנה התחילה קטע מכתבתו של ערן זינגר ששודרה אתמול במהדורה המרכזית. זה קרה בימים האחרונים לא הרחק מדלית אל קרמל. על אחת הגבעות עלו באישון לילה כמה מסעיות ועליהן קרוונים, נוסף על כמה מחפרונים שהכשירו את הקרקע כדי להקים במקום מאחז. המאחז הדרוזי הראשון. אתם לא חוששים שיבואו לפה פקחים? שיעיזו, אהלן לא סלפים. שיעיזו, זו האמירה, שיעיזו. מה יקרה? מה יקרה? ההיסטוריה תדבר על מה שיקרה. זה נקרא מאחז הלבן. לפי הצבעים של הדגל הדרוזי, 5 מאחזים יהיו כאן בתקופה מאוד מאוד קרובה, גם בגליל וגם בכרמל. במקום הזה, המתנחלים הדרוזים, כך הם מעדיפים להיקרא, מתכננים להקים 10 יחידות דיור כדי לפתור את מצוקת הדיור של צעירי העדה. פה יש צפי בקרוב מאוד לאיוש של משפחות שהם מחוסרי דיור בעקבות חוסר תכנון. אז בואו נדבר על הסיפור הזה עם ג'מיל. שלום שלום ג'מיל. אהלן, שלום שלום. האם אתם, איך נקרא לזה בסוג של זהירות, נוער הגבעות בנוסח הדרוזי? תקרא לזה איך שאתה רוצה לקרוא. נוער גבעות, מתנחלים, אוחזים בקרקעות, מה שאתה רוצה, כל מה שצריך בשביל לגרום למדינה להבין שהקרקעות שלנו ואנחנו לא נזוז לשום מקום. אז בוא תגיד לי רגע, איפה הקמתם? איך לקרוא לזה? מאחז, התנחלות? איך אתם קוראים לעניין הזה? אנחנו קראנו לזה המאחז הלבן, המאחז הכחול, מאחזים. איפה זה בדיוק? זה ממוקם בין עוספיא לדליה. יש מאחזים שאמורים להיות מוקמים בגליל. בכל מיני מקומות, בכל הגברים הדרוזים, אמורים לקום מאחזים בקרוב. אתה יודע, עולים על שטח, על גבעה, על אדמה, ככה במאחזים, ואומרים, הנה אנחנו נכון כאן. נכון מאוד. בזה אנחנו פותרים את מצוקת הדיור, מצוקת התכנון, שכבר נסחבת שנים על גבי שנים. ולא, הממשלה לא מעוניינת לפתור את זה, לא מתייחסת אלינו בשום צורה, לא מסתכלת עלינו בעין רצינית. והגיע הזמן לקום, להרים את הכפפה ולקחת מה ששייך לנו, את הזכות הבסיסית הזאת. אז ברשותך, בוא נעמיק קצת בעניין הזה של זכות הדיור. על מה אנחנו מדברים בדיוק? תסביר את המצוקה. על מה מדובר שאומרים מצוקה? יש 3 אלמנטים. יש בעיה, יש תוצאה ויש פתרון. הבעיה היא שהמדינה לא משחררת את התקציבים לבנייה, לתוכניות מפורטות, לתוכניות כוללניות, ואז כאשר כן משחררים, אז שמים כל מיני חסמים ומכשולים שהתוכנית תיכשל באופן מכוון. וזה נמשך כבר מעל 15-20 שנה.
וזה כבר לא יכול להימשך. אנשים רוצים להתפתח, להקים משפחות, להתחתן, וחייבים לאשר את הבנייה, לפתח את היישובים, לפתח שכונות חדשות, לחיילים שוחררים, לפתח לזוגות צעירים. זה נמשך כבר הרבה שנים, והגיע הזמן לעשות עם זה משהו. תגיד, כמה אנשים מחכים לדיור באוכלוסייה הדרוזית? לא יודע להגיד לך בכל האוכלוסייה הדרוזית, אבל אני יכול להגיד לך בכפר שלי, בוודאות, מעל 400 זוגות צעירים שיש להם מצוקה עם הדיור, עם התכנון. אנשים מפחדים לבנות, כי אם הם יבנו, הם יקבלו כנסות בסך אלפי, מאות אלפי שקלים. אז זה גורם להם לקחת צעד אחורה ולא להתחתן או לא להקים משפחה, או אפילו ללכת לערים אחרות ולגור שם. וזה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים את העדה המאוחדת, שתישאר, כמו שאתה יודע, העדה הדרוזית, כל מי שנולד דרוזי יחיה ויגור כל הזמן וישאר בכפר שלו, הוא לא יעזוב לעולם. והגיע הזמן לדאוג להם. אז תגיד, איפה אתם גרים בינתיים? מה הפתרונות החלופיים עד שימצא פתרון מטעם המדינה? כיום גרים בחלק בסחירות. חלק פשוט לא מתרסים, לא מתחתנים, כי אין איפה לגור. מי שגר בסחירות נמשך עם סחבת של תשלומים מפה עד הודעה חדשה. ואני נגיד, אני אישית גר בסחירות, והבית שלי מוכן, השלד שלי מוכן, ואני יכול בכל זמן שיאשרו לי פשוט להגיע לגור שם. אבל זה לא זה בלתי אפשרי, כי יש על הבית צו הריסה וכנס. תראה, מה שאתם עושים עכשיו זה סוג של מחאה, נכון? הרי לא תישארו שם, לא ייתנו לכם בסופו של דבר להישאר שם. בין אם ייתנו ובין אם לא ייתנו, אנחנו מחפשים את הפתרון. הפתרון יכול לבוא בצו של הוראת שעה מכל שר שהוא בממשלה, בגרירת עת פשוטה מאוד, יכול לפתור את כל הבעיה הזאת. חוק קמיניץ, אם מקפיאים אותו לחמש שנים ומסדירים את מה שקיים, נותנים תקציבים ומביאים צוותים של מהנדסים ואדריכלים שיכולים לתכנן על בסיס הקיים, זה יכול לפתור את כל הבעיה הזאת, ואז אנחנו לא נצטרך כבר להישאר שם. אז אני מאמין או שנרד או שיאשרו את זה גם בתוכניות מפורטות כלשהן. טוב, אז בוא נראה מה המציאות מכינה לנו. ג'מיל, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה, אני מודה לך, אורי. כן, שלום, אלון פרוכטר, מה שלומך? נהדר, אורי, מה שלומך? אז אקום עושה מין ספירת מלאי כזאת, נכון? של תשפ"ג, ומה? בהחלט, אז לפי נתונים של אקום, שהם מתבססים על 31 תחנות רדיו בכל ישראל, השיר קרן שמש הוא השיר המושמע ביותר, השיר הישראלי המושמע ביותר ברדיו בשנת תשפ"ג, אנחנו יכולים לראות אותו על המסך. בוא תשמע אותו כרגע. בהחלט, כן. השיר הזה מושמע לא רק בתחנות הארציות, גם בתחנות האזוריות, ואחריו בדירוגים נוכל לראות גם את השקופית הקטנה שהכנו. שירים מושמעים וכאלה שהצליחו בכל המצעדים לאורך השנה, כמו פנטרה של נועה קירל, קופידון של אגם בוחבוט, יוניקורן של נועה קירל גם, ועד שתבוא אליי של עדן חסון, בכלל שישה מתוך עשרת השירים המושמעים האלה בביצוע נשים, אבל זה לא הדירוג היחיד שקיבלנו הבוקר מאקום. הם דירגו לנו גם את רשימת המבצעים הפופולריים ביותר, מושמעים ביותר בכל תחנות הרדיו בישראל בשנה האחרונה, גברים ונשים כאחד באותו הדירוג, ובדירוג הזה מוביל הפעם אייל גולן, אחריו ברשימה אריק איינשטיין, שלמה ארצי, עדן חסון ועומר אדם. רגע, אריק איינשטיין מקום שני? כן, הוא מעניין. גם אריק איינשטיין בהחלט, כן. הוא לא היחיד שכבר לא נמצא איתנו, אבל עדיין מאזן. הוא עולת עשור ממותו, נכון? נכון, בנובמבר הקרוב. כן, כן. בהחלט, ונגיד שבדירוג הזה של המבצעים, מבין 20 מבצעים, 3 נשים בלבד נכנסו לדירוג הזה. שרית חדד במקום השישי, עדן בן זקן במקום השביעי, ונועה קירל במקום השלישי. אבל אם יש דירוג אחר שמעניין, דירוג נשי, הוא דירוג היוצרות המושמעות ביותר. המקום הראשון הולך לקלת פרס ישראל, נעמי שמר, שבקיץ הבא אנחנו נציין. בהחלט. בהאזנה שלנו, כן? תקשיב, יש לה קנון בלתי נגמר של נעמי שמר, אין פלא שאנחנו ממשיכים לשמוע אותה. היא במקום הראשון, בקיץ הבא אנחנו נציין 20 שנה למותה. אחריה ברשימה נועה קירל, שחתומה על לא מעט שירים שהיא בעצמה מבצעת, וגם עודיה אזולאי ונורית הירש. ונגיד למי שפספס, בדיוק בעוד שבוע, הסירייה של השנה, מצד השנתי של כאן ג' וכאן 11, ישודר כאן וכאן 11 בשעה 12 עד 2, וההצבעה אליו נגמרה
קרה בדיוק היום. מעניין העניין הזה, גם אריק איינשטיין וגם נעמי שמר. טוב, זה אנשים שכתבו כל כך הרבה שירים. אריק ביצע, היא כתבה כמובן. שירים תמיד נשארים. נכון, שנשארים איתנו תקופה מאוד מאוד ארוכה. אלון, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. כן, הנה אנחנו מסיימים את מהדורת חמש.